שמי רומן, אני מהנדס אווירונאוטיקה בחלל, אני עוזר לפרויקטי סיום של הפקולטה לאווירונאוטיקה, לפרויקטים של שנה האחרונה, שמתעסקים בתכן מלא משלב הפיתוח עד שלב ההטסה, של כלים מוטסים שם. אנחנו הלכנו לכיוון של חומת פיקסופ משתי סיבות עקרוניות. האחד היא שבחומה קיימת כבר אינטגרציה חשמלית של כל הרכבים שאנחנו צריכים בשביל הטסה ובקרה. ושתיים, בגלל היכולת שלנו לקחת קוד סימולינק ולקמפל ולהעביר אותו לחומת הפיקסופ ולחוצת כתוח. הלכנו לכיוון של סימולינק משתי סיבות. הראשונה היא שלאורך הלימודים רוב הקורסים הבקרתיים מתרחשים על גבי פלטפורמות מטה וסימולים. היכולת הנוספת והבאמת חשובה זאת היכולת לקחת את הקוד הסימולינקי של הבקרים השונים והאלגוריתמים השונים ולהעביר אותו as is לפלטפורמות פיקסוק. לסימולינק עצמו, או יותר נכון לטולבוק של סימולינק פיקסוק, יש בלוקים מוכנים שמאפשרים את הקשר בין התוכנה שאנחנו רושמים לבין החומה שיש בפיקסוק, למשל חיישנים שונים, הקשר ל-GPS, הקשר לפיתוח, הקשר למשדרים ומקליטים של רדיו, כל הדברים שנדרשים כחלק מסקירת חוג בקרה, נמצאים בפנים כבלוקים מוכנים. אז להבדיל משנים קודמות, בהם הפרויקטים היו נגמרים בדרך כלל בשלב של תכן, כלומר בשלב של מצגת. הפעם יש לנו יכולת לשלב את החומרה ולשלב את קוד הבקרה שלנו על החומרה הזאת בצורה די פשוטה, מה שמוביל לקיצור משמעותי בזמני פיתוח ומאפשר לנו להטיס ולעשות ניסויי טיסה אמיתיים על הדבר הזה. אז אם אנחנו מדברים על יכולת הלימוד או תהליך שקורה בצורה די מהירה, הדוגמאות השונות שקיימות פה במערכת הן מאפשרות אינטגרציה קלה של התוכנה שלהן על הפיקסוק עצמו. אני לוקח פיקסוק, זה פיקסוק אחד, בסדר. אני לוקח מנועים, פה יש מנוע, אני לוקח סרבוים, GPS, משדר של טלמטריה, מחבר את הכל, וגורם להם מתוך הסימולינק להפעיל את כל הדברים האלה במין סדנת פתיחה כזאת שאני עושה להם. העובדה שהקוד כתוב בסימולינק ולא דורש מהם ידע נוסף, מאפשר העברת מקל די חלקה בין קבוצה לקבוצה, והבנה טובה של הקוד שנוצר שנה לפני. עד היום, עם כל הקורונה מסביב, הקורסים עדיין ממשיכים, הפיתוח עדיין ממשיך, הפרויקטים האלה עדיין רצים. זאת אומרת שכל אחד בביתו יושב, מכין, ואנחנו נפגשים פעם בשבוע בקשרתון כאלה. יש אנשים שלקחו הבית את הפיקסוקים האלה, ובעצמם בבית, דרך המחשב פיסי שיש להם היום, פשוט מעבירים את הקוד פנימה ובודקים שדברים עובדים ברמה שלהם. למשל, זה משהו שהם בנו השנה. יש פה פיקסוק למעלה, יש לנו פה 4 מנועים, יש לנו פה מקלט רדיו, כל הבקרה של הכלי הזה נמצאת על פיקסוק. אם לפני זה כל הדבר הזה היה נגמר ברמת מצגת וקובץ סימולינק, היום הקוד הזה יושב בפנים פה וטס. יש לנו שותף את סיסטמטיקס שנותנים לנו מענה לבעיות השונות, יש לנו זמינות גבוהה ומענה די מיידי, מאוד מרוצים ורואים שיפור מגרסה לגרסה,